היום הזה חזרנו ואנחנו עם אולגה דויטש, ראש דסק אירופה בארגון NGO מוניטור. אולגה, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. קחי אותנו אל התוכנית שאתם חושפים, תוכנית לפיה האיחוד האירופי תומך בפרויקט שפועל נגד חיילים באופן אישי. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו רואים, ארגון ישראלי יש דין בשיתוף פעולה עם עוד שני ארגונים, שוברים שתיקה ורופאים לזכויות אדם. נכון שכבר קיבלו מענק מייחוד אירופי בסך 250,000 יורו או מעל מיליון שקלים. לא מעט כסף בהחלט, כן. בסוף 2017, ומגישים עכשיו בקשה גם לאום לסכום דומה, לפרויקט שהוא אמור, אני מצטטת פה, להגביר את אחריותיותם. אני משתמשת במילה שאולי לא כולם יבינו, באנגלית, כי הבקשה היא באנגלית, וכל המענקים, זה accountability of personnel, זה אומר אנשי כוחות הביטחון של צה"ל. האחריות האישית, כלומר, את אומרת, אם אני מפשט את הדברים, כלומר, אותה סיטואציה שראינו קודם לכן, של אותו חייל שנמצא בשטח, ומונע משהו מתוקף פקודה כמובן, כן? יש לו גם אחריות אישית מבחינתם. אכן, מדברים על סוגיות, כל מה שקשור לנושא של כניסות כפויות לבתים של פלסטינאים. במענק, בבקשה למענק מאום, הם לוקחים את זה עוד דרגה למעלה, הם מדברים על תרבות פטור מעונש כמעט מוחלט בצהל. זה אומר שהם למעשה מסבירים שמצב בשטח הוא כזה שהמערכת המשפטית הצבאית היא כמעט בכל מקרה היא מעניקה פטור לחיילי צהל, ולכן צורך לפרויקט הזה. זה חמור מאוד, כי גם טוב, לא רק שזה לא רק שזה חמור, זה גם לא נכון. זה גם לא נכון. כי המערכת המשפטית, אנחנו יודעים, נכון, אבל זה גם פותח חלון להרמון עם הזדמנויות, זה חלק אינטגרלי מקמפיין כבר בינלאומי של לוחמה משפטית נגד ישראל ונגד צהל, הם גם משתמשים במושגים של משפט בינלאומי ו בדין הפלילי הבינלאומי בהאג. כלומר, אם קודם לכן, אולגה, הורגלנו לפני כמה שנים שהמשפטיזציה הזאת מופנית רק נגד קצינים בכירים בצבא, אז כאן הם בעצם מכוונים גם לחייל הפשוט, לא פשוט, אבל לחייל במחסום. אז ככה אנחנו קוראים את זה. אנחנו חשפנו למעשה את האישור במקרה של איחוד אירופי ובקשה לעוד מענק מאום, וזה ציטוט של התיאור של אותם ארגונים שככה הם כותבים. במקרה של שוברים שתיקה אנחנו רואים עוד דבר שהוא חריג פה, כי כפי שהציבור יודע, הם תמיד מדברים על אנונימיות של עדויות שהם אוספים, ועל כך שהם דווקא לא רוצים להתנהל נגד חייל בודד, אלא להטיל את האחריות על צהל כולה. כלומר, ופה לא רק חשיפה של העדויות, אלא ממש כאן אנחנו מדברים על פעולה אקטיבית נגד אותם חיילים. בדיוק, בדיוק. איך מתמודדים עם זה? אז אני חושבת שמה שאנחנו עושים זה צעד ראשון. זאת אומרת, צריך להעלות מודעות ולהראות לקהל הרחב, גם בארץ קודם כל, אבל גם בקהילה הבינלאומית, מה טבעו של הפרויקטים האלה. כי חשוב מאוד לציין שהם מנצלים באופן שיטתי את הסוגיות של זכויות אדם והומניטריות במענק של אום, הם מבקשים מענק תחת קטגוריה של פרויקט הומניטרי. הם מנצלים את התוכניות האלה, וזה בניגוד מוחלט של מה התוכניות האלה מיועדות למעשה. טוב, ובהכירנו את האום, אז הסיכוי שתוכניות כאלה ממומשות או מקבלות מימון במקרה הזה, הוא לא מנותק מהמציאות. אבל אתה יודע, לטנגו תמיד צריך שניים. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה שגם בממשלות אירופאיות וגם אום, בטח ובטח, המועצת לזכויות אדם, שכבר כולם יודעים שהיא לא בדיוק פרו-ישראלית, אבל וגם לא בדיוק זכויות אדם. כן, נכון. אבל כשמצטטים ארגונים כאלה שמנסים להציג את עצמם ואת הפעילות שלהם כפעילות של זכויות אדם, אז לא פלא שגם המועצת לזכויות היום היא פועלת כפי שהיא פועלת. אולגה דויטש, תמשיכי בפעילות החשובה שלכם בארגון NGO. תודה רבה. תודה רבה שבאת אלינו הלילה.